אני פוגש מישהו שלא אוהב אותי וחושב שאני תינוק. אם במקרה אני פוגש מישהו כזה, אני תכף מספר לו על האיש הירוק. היה פעם בעיר ירוקה גר לו איש אחד, איש ירוק. האיש הירוק גר בבית ירוק עם דלת ירוקה וחלונות ירוקים. הייתה לו אישה ירוקה. ירוקה. יפה גידי, ושני ילדים ירוקים. בלילות הוא היה ישן במיטה הירוקה שלו וחולם חלומות ירוקים ירוקים. יום אחד קם האיש הירוק בבוקר ירוק, נעל נעליים ירוקות, לבש חולצה ירוקה, מכנסיים ירוקות, על ראשו חבש כובע ירוק ויצא החוצה. האיש הירוק נכנס לאוטו הירוק שלו ונסע במהירות ירוקה בכביש הירוק. מצד אחד של הכביש ראה האיש המון פרחים ירוקים, מצד שני היה ים ירוק. זה היה יום... ירוק? לא, זה היה יום יפה. והאיש הירוק שמח, שר שירים ירוקים וישן סיגריה... ירוקה? רגילה. מלבור. כן. עם השן ירוק. ואז פתאום ראה האיש הירוק שעל שפת הכביש עומד לו איש כחול. האיש הירוק עצר את האוטו הירוק שלו ושאל את האיש הכחול, היי, איש כחול, מה אתה עושה פה? אני? אמר האיש הכחול. אני מסיפור אחר.